עכשיו אנחנו יותר בשלב של להעלות מודעות, אתה יודע, זה היופי שכל אחד יכול לקחת את זה לאן שהוא רוצה. אז מה לקחת לאן שהוא רוצה? אתם מדברים פה על בית המקדש, זה מבנה במקום מסוים, אז מה, צריך להסיר את זה, איך זה מסתדר בדיוק? כל מה שרציתי שיוציאו מהפה זה כאילו שיגידו שכבר עכשיו צריך להעיף משם כל המוסלמים, לבוא עם בולדוזר ולהרוס את מה שיש שם.